מה אמרנו? אור להיות ג' כסלו תשע"ה. כן, יעקב אבינו חוזר לארץ ישראל. והוא אומר ככה, עם לבן גרתי, ואיחר עד עתה, כן? על פרשת וישלח, כן? על הפסוק עם לבן גרתי, ידוע מה שאמרו חכמים ומה שמביא רש"י על המקום, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי. טוב, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. יש כמה תיאוריות לעם ישראל לבוא ולרשת את ארץ ישראל. יש כמה תיאוריות. יש כאלה שרוצים להגיד, עם ישראל, רדפו אותנו, אנחנו קבוצה אתנית, מגיע למדינה, קבוצה אתנית מגיעה למדינה, אולי יש עוד קבוצה אתנית שמגיעה למדינה, אולי לא, בסדר, בעיה. זה הטעם שמגיע לנו למדינת ישראל, יש לנו קבוצה אתנית, או לא, רודפים אותנו, בגלל שרודפים אותנו, או רדפו אותנו, אז מגיע לנו מדינה. אבל יגידו שרודפים את ההם, כן? גם אותם רודפים, אז אולי גם להם מגיעה מדינה, יימח שמם, זה שקוראים להם פלסטינאים. טוב, יש כל מיני סיבות שאפשר להגיד שמגיע לנו מדינת ישראל. היסטורית, היה לנו פה, אנחנו היסטורית, מבחינה היסטורית היינו פה קודם. אבל הם גם יגידו, מבחינה היסטורית הם טוענים שהם הגרגשים, הם העמלקים, לא יודע מה, הם השכבה. כנענים, כן, באמת ככה. אני חושב שאני מסכים, אני באמת מאמין שהם לא מבני ישמעאל, אלא מבני כנען. אבל אוקיי, בסדר. זה בסדר, זה הטענה שלהם. אנחנו מבחינה היסטורית, יש לנו פה זכות בארץ ישראל. גם להם יש זכות בארץ ישראל. זה קצת בעייתי. הטענה של עם ישראל לארץ ישראל זה, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. מגיע לי ארץ ישראל רק בגלל שאנחנו שומרים את התורה. ברגע שעם ישראל שומר את התורה, הוא מקיים את המצוות, הוא מודיע, יש בורא לעולם. הבורא לעולם נתן לנו תורה. יש לנו ברית. הברית בין הבורא ועם ישראל זה על פי התורה. והבורא הודיע שעם ישראל זה לארץ ישראל, זה לעם ישראל. ארץ ישראל זה לעם ישראל. עם ישראל שייך בארץ ישראל. ארץ ישראל חייב להיות דווקא של עם ישראל. זה הברית. אומר יעקב לעשיו, עם לבן גרתי, נכון, אני גרתי עם לבן. אבל כשגרתי עם לבן, המשכתי לקיים את כל מצוות התורה. זה הבסיס, זה הטענה שאין עליה שום תשובה. ברגע שעם ישראל יתעורר משנתו, אני לפעמים מקבל יוטיוב, וידאוס ביוטיוב, אז מישהו שולח לי יוטיוב של, לא חשוב, נפתלי בנט, לא חשוב, אוהבים אותו, לא אוהבים אותו, כל אחד, אני מכבד דעות פוליטיות, אין לי בעיה עם דעות פוליטיות. אני ראיתי כל מיני דברים בחיים, אז אני גם מזה יכול להתמודד. אז הוא אומר, למשל, הוא בא לדבר, אז זה ביוטיוב, מורה ורבותיי, הערב זה ערב היסטורי. מתחילים לצעוק וצעקות וזה. ועכשיו יש פה אור לבן. כולם ממש צעקות וזה, וממש כאילו... ואני רוצה להגיד לך, איך אתה רשאי? ממש, זה כל הדרשה, זה רבע שעה של צעקות. הילדים שלי מסתכלים על זה, ואני אומר, אני באמת לא רוצה שהילדים יראו את זה. זה חוסר דרך ארץ. חוסר דרך ארץ שאי אפשר לתאר אותה. זה בושה וחרפה. שאנשים לכאורה מתורבתים, יש כאלה אפילו שלובשים עניבה בכנסת, אומנם לא כולם, אז לא נגזים, ויש כאלה אפילו וכולם צועקים ונובחים, ממש, זה משמרה שנהיה. מה זה משמרה שנהיה?
כלבים צועקים, זה כנסת ישראל היום. מוריי ורבותיי, איך הגענו לזה? מה זה השטות הזאת? זה עם ישראל במדן. אלא מה? צריכים לדגול בדברי יעקב אבינו. אנחנו עם קדוש, יש לנו תורה. משם מתחילים את כל השיחות. השאר זה דברים בטלים. יהי רצון שעם ישראל יחזור בתשובה, יתעורר, יגיע למסקנה, יגיד, אנחנו בארץ ישראל וישנו שמענו תורה ומצוות. שאר הטענות זה דברים בטלים. זה הטענה שכל הגויים יראו את הדבר הזה, ישמעו את הדבר הזה, ולא יהיה להם פתחון פה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. חזק ברוך. תודה, דוד. The North American Indian